And now, we welcome back to the stage the Keshet Chaim Dance Ensemble. As part of this year's celebration of their 40th year anniversary, they are proud to present the world premiere performance of their newest piece, Emotions. This piece is about relationships, all kinds of relationships, between couples, family members, and friends, and also between countries and religions, between everything related to our challenging and ever-changing world. Keshet Chaim presents Emotions. אוקיינוס ממך מוצאת נחמה בכנרת ולמרות המצב כל כך בא לי עכשיו לשבת איתך ולא לפחד ולא לפחד ולא לפחד כמו יבשת חצויה לשניים מפרידים בינינו מים משפחה וילדים החיים והחיים חצויה לשניים מפרידים בינינו מים החיים החיים קילומטר ממני אתה שואל אל תטוע מאבד תחושה לא מרגיש כאב הגוף לא בקשר עם הלב אוקיינוס ממך ילדים מאבדים את הבית זה לחיות עולמות, לחשב בזהירות מה כבר הרווחנו מה נאבד, מה נאבד, מה נאבד כמו יבשת חצויה לשניים מפרידים בינינו מים משפחה וילדים והחיים והחיים חצויה לשניים מפרידים בינינו הזמן לא יתקן אותנו פחדים החלומות שלנו אז אני לא עפה עם הרוח אבל אשיר חלון אחד פתוח כמו יבשת חצויה לשניים מפרידים בינינו מים כמו יבשת חצויה לשניים מפרידים בינינו מים משפחה וילדים והחיים והחיים חצויה לשניים חיים
נמאס ממני, אתה שואל על געגוע. רקטות של זעם נופלות כמו פעם, עוד מלחמה בקיץ עם סוף ידוע. אוקיינוס ממך מוצאת נחמה בכנרת, ולמרות המצב כל כך בא לי עכשיו לשבת איתך ולא לפחד, ולא לפחד, ולא לפחד. כמו יבלת